ואז הגענו למועדון, אמרתי, no way, no way, אני לא אהיה איתו. ראיתי את דדה, דדה זה היה החבר הכי טוב של יורם, שזה היה החבר שלי. מיד אני הייתי אלופת הרוקנרול, והוא היה אלוף הרוקנרול, גבוה, 2 מטר, אמרנו, עכשיו פה רוקדים כל הערב, אני לא מתקרבת לאיש הזה. תפס אותי על הרוקנרולים, אני, מה שנקרא, לא עזבתי את הבמה לרגע רק כדי לא להגיע לשם. 6 בבוקר, אני בדרך כלל חוזרת 1.5 גג, אחרת ההורים שלי, אבל לא ידעתי איך לצאת מכל הסיטואציה. אני חושבת, זה היה משהו כמו 5, היה עוד חושך, אמרנו לחזור, אבל זה היה כבר האור התחיל לעלות. בן אדם עוצר באמצע הדרך, הוא חיכה כל הערב, ישב ושתה באיזה מקום. באמצע הדרך הוא עוצר את הרכב, ולוקח אותי בזרועותיו, ומנשק אותי, ואני... בקיצור, הוא לוקח אותי הביתה, אני לא אשכח בחיים, אני חוזרת הביתה, אני רועדת מפחד. אני רועדת, זו הפעם הראשונה שפחדתי מאבא, כמו שלא פחדתי בחיים ממנו, רק בפעם הזאת. אמרתי, הוא יהרוג אותי, אני נכנס איך שאני, עכשיו הייתי, היה לי מוסר, אתה יודע, הייתי, מאוד הקפדתי, לא ללכת לישון עם איפור, נורא היה חשוב לי, מאוד. אני נכנסת, פותחת הדלת, הולכת, נכנסת הביתה, שלומי, בחיים לא פחדתי ככה, אני אומרת לך, נכנסת אליי לחדר, לוקחת מהר, חוזר, מעוברת את המסדרון בשקט, לוקחת את החלף פנים, מפנים צמר גפן, זה הכי חשוב. נכנסת למיטה עם המלמלה, עם המיני האדום, עם כולי ככה, שמה את השמיכה עד לפה, עם החלף פנים, מפנים, ואז אני רואה את הדרך. אבא, כזה פותח קצת, הדלת ככה, ככה, פותח קצת, הדלת ככה. חרי, אתה מכיר אותו רק עם הדלת ככה, עם האף מלא. אנחנו נסגור את החשבון שאתה